לפני מספר חודשים נתקלתי בפרויקט רשת של הצלם אלכס ג'ון בק, שנקרא Both Sides Off, שבעצם ניסה לבחון על ידי צילום ועיבוד דיגיטלי את האמיתה שכל מה שסימטרי הוא יפה יותר ומושך אותנו יותר. ובעצם בסדרה הזו של הצילומים, בסט הזה של הצילומים, הוא בעצם צילם מספר אנשים, צילום פרונטלי, הוא הרחיד, ובעצם יצר שני פורטרטים נפרדים, כשכל פורטרט בעצם מורכב, למשל במקרה הזה, מצד שמאל וצד שמאל כתמונת מראה, וצד ימין ושוב צד ימין כתמונת מראה שלו, ובעצם יצר פורטרטים חדשים לחלוטין, שהם סימטרים לגמרי. בעצם בחן את הקביעה הזאת על מספר מצולמים שונים, כמו בפורטרטים שאתם רואים כאן. אגב, הוא פרסם את הפורטרטים הימין עם הימין, שמאל עם השמאל, ולא פרסם את הפורטרט המקורי, וזה דווקא מעניין לראות איך זה היה במקור. אתם יכולים לראות את זה בכתובת של האתר שנמצאת כרגע למעלה, alexjohnbeck.com/project/both-sides-off_versions. אוקיי, אז אפשר להיכנס באמת לראות את הפרויקט הזה וקצת על מה שהוא עשה. אז בעצם איך אנחנו עושים דבר כזה, איך אנחנו יכולים להפיק פורטרטים כאלו, אנחנו נראה את זה מיד בפוטושופ. אז גם אנחנו ציינו פריים כזה, והתאמנו אותו לפוטושופ, אנחנו רוצים כרגע לנסות לייצר פורטרט של התאומה השמאלית של רוני, והתאומה הימנית שלה. אנחנו נעשה את זה בצורה די פשוטה, כי אחרי שמבינים את העיקרון, הדרך היא מאוד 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 קלה. אז בחלון השכבות שלנו, אני בעצם ארצה לייצר פה, להשתמש בזה בשביל לייצר את העתקים השונים של השכבה, ואנחנו נעשה את זה בצורה קצת שונה הפעם. על ידי ה-Move Tool, דרך אגב, אני אוכל להוציא מהסרגלים בצד על ידי גרירה, קו עזר שיעזור לי ככה לסמן את האזורים שאני רוצה להגיע אליהם. בעצם אני מקם פה את הקו במרכז השפה, מרכז השפתיים. שוב פעם, אפשר לעשות זה גם בלי זה, בלי זה פשוט עוזר, אפשר גם לדלג על השלב הזה. לאחר מכן ניקח את כלי הבחירה הריבועי, ה-Rectangular Marking Tool שנמצא כאן. בעצם עם העכבר אנחנו נגרור ונתחום את האזור, את הצד השמאלי של הפנים. אוקיי, אפשר לראות שזה כאן. בעצם אחרי שתחמתי את צד שמאל, כל מה שנשאר לי לעשות בשביל ליצור העתק זה קליק ימני ולבחור באפשרות Layer via Copy. בעצם מה שהפקודה הזו עושה, היא מייצרת שכבה חדשה על סמך אזור הבחירה שסימנו. ולחצתי ושימו לב שקיבלנו כאן שכבה חדשה שנוצרה על סמך הבחירה שהגדרנו. בואו נשנה לה את השם, על ידי דאבל קליק על הטקסט, נקרא זה Left Side, אשר באנטר. בעצם הנה העתק הצד השמאלי שלנו כשכבה. ניקח את ה-Move Tool ונגרור את הקו מבחוץ בלבד, לא מכאן, וחזרה לסרגל שלא יפריע לי. עכשיו אני אמור ליצור העתק של זה כדי שאוכל לחבר אותם, וזה בקלות על ידי קליק ימני, והבחירה באפשרות Duplicate Layer. פותחנו פה תיבת דו-שיח, Left Side Copy, זה אחלה שם, נעשה OK, והנה שני הצדדים. עכשיו בשביל להפוך את זה לתמונת מראה של עצמו, אנחנו ניכנס, אנחנו כמובן נוודא שאנחנו נמצאים על השכבה הנכונה, וניכנס ל-Edit, Transform, ונבחר באפשרות Flip Horizontal. בעצם הוא יהפוך את השכבה הזו בצורה אופקית. כל מה שנשאר לנו כרגע, על ידי ה-Move Tool, להזיז ולמקם את שתי השכבות האלו, אחת ליד השנייה. בעצם בצורה הזו קיבלנו את החיבור של שני צידי שמאל, התאומה השמאלית בעצם. עכשיו, בשביל בעצם לחבר את זה לתמונה אחת, אפשר כרגע לעשות שמירה. שימו לב שיש פה אזורים שצריכים לחתוך, שלא חוברו הכי טוב. בעצם לעשות להם קרופ ולשמור את זה כ-JPEG. אנחנו נעשה את זה קצת שונה. אפשר לסמן את שתי השכבות האלו ביחד, לעשות קליק ימני, ולבחור באפשרות Merge Layers, ובעצם ליצור שכבה חדשה שמורכבת משתי השכבות הקודמות. נכון, לא תמיד החיבורים פה נראים הכי מדויקים, וכל אחד עם כלי הריטוש שהוא מכיר יוכל בצורה מאוד פשוטה ובקלות לרטש ובעצם לתקן את הבעיות הקטנות שנוצרות מהחיבור הזה. מי שלא יודע יכול כרגע לעזוב את זה כך. וזה בעצם כרגע צד שמאל שמחובר עם צד שמאל. בואו נעשה את אותו הדבר עם צד ימין, נחזור ל...
השכבה המקורית שלה, לעמוד עליה. וגם כאן ניקח את כלי הבחירה הריבועי, נסמן. אוקיי, סימן לצד ימין. אופס. קליק ימני באזור הבחירה ובחירה ב-Layer Via Copy. שוב פעם, תוודאו שאתם נמצאים על השכבה המקורית. Layer Via Copy, וקיבלנו את טקסט של צד ימין. גם לשכבה הזו אנחנו ניתן שם על ידי דאבל קליק על הטקסט והקלדת שם. Right side ו-Enter לאישור. אנחנו כבר יודעים, צריכים לשכפל את הצד הזה גם על ידי קליק ימני ובחירה באפשרות Duplicate Layer, או על ידי קיצור הדרך Ctrl ו-J. וגם פה Right Side Copy, נאשר. בשביל להפוך אותו לתמונת מראה של עצמו, אתם כבר זוכרים, Edit, Transform, ובחירה באפשרות Flip Horizontal. והנה קיבלנו היפוך אופקי. ניקח את ה-Move Tool ונמקם את שני הצדדים האלו אחד ליד השני. בעצם בצורה הזו קיבלנו את התאומה הימנית. ליצור משתיהן שכבה אחת, נסמן את שתיהן, נעשה קליק ימני, ונבחר באפשרות Merge Layers, וזה בעצם יצר לנו חיבור לשכבה אחת. אז זהו, זה בגדול. התחלנו מתמונה מקורית, ובעצם קיבלנו כאן שני פורטרטים לגמרי סימטרים של אותה דמות. אתם יכולים ככה להחליט בעצמכם מה נראה לכם יותר, האם אתם יותר טובים כשאתם סימטרים, או פשוט יותר אנושיים, כמו שאתם נראים. אני אשמח לראות את ההתנסויות שלכם, אפשר בשרשור התגובות למטה. מקווה שהרעיון הזה היה קצת ברור וקל, ואתם מוזמנים לנסות אותו לבד. אגב, באותה רעיון של לחבר שני צדדים ולחתוך פורטרטים, השתמש אולריך קולט, אני מקווה שאני אומר את השם הזה נכון, בפרויקט שלו שנקרא Genetics. מה שהוא ניסה לעשות זה לצלם מספר אנשים מאותה המשפחה, אבות וילדים, אמאות וילדים, סבתא ונכדה, קרובי בני דודים וכן הלאה. בעצם לחבר אותם לפורטרט אחד, אפשר לראות למשל פה שני אחים שחיבר אותם ביחד, וגם בתמונה הגדולה משמאל, או למשל התמונה הגדולה פה של סבתא ונכדה שהוא צילם וחיבר ביחד. בעצם בדק עד כמה יש דמיון או עד כמה גנטיקה דומה אצל בני משפחה. אז זהו, זה בגדול. מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, ונתראה בסרטונים הבאים.